עכשיו מתחילה. בין העבודה לעבודה אין לי זמן מיותר, כמה טוב שיש שבת, כל החבר'ה נפגשים איזה יום נהדר, הולכים לכדורגל, את המשחק מתחילים לתכנן, אצלנו כל אוהד הוא בעצם מאמן, כל אחד מבין, כל אחד מציע, זה מול המסך וזה מהיציע, הנה זה קורה אז אף מילה, שבת של כדורגל עכשיו מתחילה. הקבוצה שלי ניצחה, היא נתנה הצגה, אין שוב בדרך הנכונה, ואנחנו מבינים מעונה לעונה שהשופט